אני מבין שיש פה לבטים גדולים מאוד בין החוק שאוסר על ייצור והפצה של סמים, כמו למשל אופיום, לבין צרכים רפואיים מוכחים, או תועלת רפואית מוכחת. אז איזה מין פשרה מצאה המדינה? איך תתאר אותה? לא, הפשרה שמצאה זה בהתחלה נתנו אישור לחולים לגדל. לחולים עצמם לגדל? לחולים לעצמם לגדל. עכשיו, יש חולים שהם יותר צעירים, או המחלה שלהם לא סופנית, או לא מקשה, ויש להם את האפשרות לגדל. זה גם מחלה לטווח ארוך, ויש טעם שילמדו לגדל. ויש פיקוח על כמויות? יש פיקוח על כמויות. הרישיון מדבר על 10 צמחים בגובה עד 1.5 מטר כל צמח, שזה גובה סביר לצמח המריחואנה. מעניין. נוצרה אבל קבוצה שלא יכולה לגדל לצורכי עצמה. הדוגמה שאני תמיד מביא, אבל זה לא רק חולים סופניים של הסרטן. לצערי, לא נותר להם זמן רב ללמוד לגדל, אין על פי רוב חלשים כדי להתחיל להתעסק עם כל תהליך הגידול, גם עד שאתה קוצר פעם ראשונה זה 3 חודשים, ולעיתים אין להם את זה, והיה צורך לספק להם. בהתחלה היו מספר חולים שהתנדבו לגדל לעוד כמה חולים, אבל זה לצערי לא החזיק מעמד לאורך זמן. נוצר צורך למצוא פתרון. והפתרון הוא בדמותו של איש צעיר אחד, שהחליט לעשות את זה למפעל חיים, פילנטרופ, הוא מגדל את זה על חשבונו, מחלק בלי לקבל תשלום. זה מוזר קצת להסתבך על תהליך כלכלית, זאת אומרת, תהליך ייצור כזה. א', זה בהחלט מוזר, ואנחנו לא מסתמכים רק על זה. זאת אומרת, הוא פועל כרגע יחיד בשטח, וכמו שהיה כתוב בידיעות אחרונות, זה בערך 8 חודשים מאז שהוא קיבל את הרישיון. אנחנו פועלים אבל לעוד מישהו שיקבל את הרישיון, כדי שלא יהיה מונופול. זה לא כדי שיהיה מונופול. אני חושב שאני כמישהו שיכול לתת אספקה לחולים, לא יכול להסתמך על ספק אחד. עכשיו, אתם מפנים את החולים המגדלים האלה, את החולים הסופניים? הנוהל שהחולה פונה דבר ראשון עם הרופא, הרופא נותן את הבקשה לתת לו מריחואנה מסיבות רפואיות, אנחנו שוקלים, מאשרים, ואז אחרי שאישרנו שואלים את החולה מה הוא רוצה, לגדל לבד או לקבל את האספקה. ובמידה הוא אומר שהוא רוצה לקבל את האספקה. אתה הזכרת את הסרטן, או חלק מסוגי הסרטן. שהחולים בהם יכולים להסתייע להקלת מכאוביהם במריחואנה רפואית. יש עוד מחלות. יש עוד מחלות, למשל... אבל במקרה של הסרטן מדובר על בחילה לחולים כימותרפיים. על 2 מצבים, לא. על בחילה בשלב הכימותרפיה בהחלט אפשרי ובהחלט ניתן. אבל יש חומרים היום שיחד עם הכימותרפיה אתה מקבל שהם למעשה... בהחלט, לכן הרבה מהאונקולוגים אומרים שהם לא נזקקים למריחואנה. כן. השלב השני זה באמת בשלב של הרזון, שזה או בשלב הטרמינלי, או לפעמים בעקבות הכימותרפיה, הבחילות. זה מעורר תיאבון. מי שמכיר את השימוש במריחואנה, מדבר הרבה על המאנצ'יז, שזה התיאבון המוגבר בשימוש במריחואנה, ולכן משתמשים בזה למשל בחולי איידס, ואפילו בשלב הנשאות, כיוון שיש קשר בין הרזון, או בין הירידה במשקל בחולי איידס לתמותה שלהם. ואחד המטרות זה למנוע את הירידה במשקל. אנורקסיה וטרשת נפוצה, גם הם... אנורקסיה, לא, אם נאמרים על אנורקסיה נרבוזה, אז לא, להפך, בעיה פסיכיאטרית בשלב זה היא קונטראינדיקציה, למרות שאנחנו שוקלים לתת את זה אולי לתסמונת בתר חבלתית, ה-PTSD, הפוסט-טראומטיק. אנחנו שוקלים, אבל זה עוד לא הוכח. ל-MS יש חולה אחת, טרשת נפוצה. טרשת נפוצה. זו מחלה שבין השאר מתבטאת בספסטיות של השרירים, כלומר, נתקעים, לא יכולים לשחרר, ויש עבודות שזה קצת עוזר. אומר פרופסור רפאל משולם שהוא בודד את החלק הפעיל בקנאביס שנקרא THC, נדמה לי, שדווקא שם התקווה הגדולה. תרופות שקשורות לעיכוב התפתחותה של הטרשת הנפוצה או להפגת הכאבים הכרוכים במחלה הזאת. נכון, אבל עד כמה שאני המחקר כמו הקופקסון של טבע, לא הולך בשלב זה לכיוונים של המריחואנה. עכשיו צריך להגיד שאלה שמקבלים אישור, כמו זה שכבר קיבל ומגדל וזה שיקבל, אז הוא מגדל תחת פיקוח, הרי לא מדובר פה על... זה לא בדיוק עמק הבקע עם הגידול של סמים, אלא מדובר על כמה עציצים סך הכל, והמשטרה סופרת לו את העלים, לא? את העלים היא לא סופרת, אבל היא סופרת את העציצים. כרגע הרישיון שלו הוא ל-50 צמחים. הרישיון הוא ל-50 צמחים, ועד גובה מסוים, וזה... אמת. אנשי ידיעות אומרים שהוא הגיע להישגים מופלאים כמגדל. כלומר, הצמחים שלו, שיעור החומר הפעיל בהם הוא מופלא. משובח. הוא מופלא. אם אנחנו מדברים על מה שאתה קונה בשוק השחור, אם מותר להגיד, זה 4-6%, 8% כבר נחשב טוב. Medical grade cannabis
זה מעל 16%, באנליזה שעשינו לו במדעות של פרופסור משולם בירושלים, הוא הגיע ל-23%. למה לא מסדירים את זה עם תשלום? זאת אומרת שיהיה איזשהו תשלום לדבר הזה. יש לו פוטנציאל של חקלאי משובח. הוא יכול להשביח את הצמחים שלו ולהגיע להישגים עולמיים. הבנו מהכתבה, יש לו כוונות אולי לייצא את הדבר הזה, כי בקרוב גם בקליפורניה יכול להיות שיהיה אישור של המדינה בקליפורניה לגדל, ואז יכול להיות עסק גדול. אבל אתה כבר רואה את הפועלים המקסיקנים שהוא לוקח, שחוצים את הגבול שם במרואנה, וישר... אני כבר רואה, לא, ג'ון סטיינבק, לא, אני מדבר על קליפורניה. ג'ון סטיינבק כבר כותב את הספר, תאמין לי. זה מה שנקרא עלי זעם. הווטבקס עלי זעם, עלי זעם. א', נכון, הוא חושב אולי לייצא את זה לעתיד, אבל המחיר של הגידול, לפחות לפי הטענה שלו, והיא כנראה גם נכונה, למרות שאני לא עשיתי תמחור מדויק, הוא בערך $5 לגרם. אם אנחנו מדברים על כ-200 גרם לחולה לחודש, אתה מדבר על עלות של $1,000 לחודש, זו תרופה יקרה. באמת? אני חשבתי שזה עניין פשוט. כל החברים שלי עושים את זה בלי להתרושש. אני לא מדבר לחברים שלך פה לפני המצלמה והמשטרה. למה אתה מלשין על החברים, אבל למה? מי יודע מי החברים שלי? למה אתה מלשין? כולם יכחישו. אני לא חבר שלך. תמצא אדם אחד שאומר שהוא חבר. תודה לאל, אני לא חבר שלך. אני לא חבר שלך. נעבור לעניינים אחרים. תודה רבה לך, דוקטור.